שאתה מגיע לפה שוב, תצטרך לעשות שינויים קלים באכילה, בשתייה, תזכור אורח החיים, תחתוך מהקפה, תפחית מהתה, שאלתי בנימה מפוחדת, סטייקים אפשר, רק מיום הולדת, בירדו, וויסקי, קוריאה, תגיד את הרציני, מה אני אעשה עם ההליכה לשוויון? אפשר עם הקידוש, נוס יין אדום. אתה רופא או סביס? תגיד לי, מה נהיה? הלך